עולם יפה, עולם נפלא, אלוקים ברא. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בכל כך הרבה צורות, בכל כך הרבה אופנים, בכל כך הרבה דברים יפים. הוא עשה את כל הסוגים שעולם צריך, את כל הדברים שהעולם צריך, את שרשרת המזון בטבע, את הבריאה, את הצמחים. כל דבר ודבר שיכול להועיל לעולם, בורא העולם חשב שהוא עילת העילות וסיבת הסיבות ומקור החוכמות. הבעיה היא שאם נתבונן בכל הבריאה, למה בעצם נבראה הבריאה? אם בן אדם לא מתבונן בדבר הזה, אז הוא בבעיה קשה. כי אתה, שבעצם חי בעולם כל כך יפה, בעולם כל כך נפלא, אתה צריך להבין למה העצים צומחים. למה אלוקים עשה את הדבר הזה? למה אלוקים עשה שיהיה אבנים בעולם? למה אלוקים עשה שיהיה חיות בעולם? למה אלוקים עשה את הבריאה באופן כל כך יפה? למי? בשביל מה? סוגי הצבעים, השמיים תחולים, האדמה חומה, עצים ירוקים, ורודים, צהובים, בכל הצבעים, החיות בצבעים שונים, בשביל מה? לשובב לנו את העין, לשובב לנו את הנפש, שיהיה לנו שמחה, שאנחנו נראה ונאמר, מרבו מעשיך השם. העניין הוא שאם בן אדם לא מתבונן בבריאה עצמה, בן אדם לא מתבונן בכל העולם, הלב שלו לא מגיע להתלהבות. ואם הלב שלו לא מגיע להתלהבות, אז הוא שוקע ושוקע בעצמו, והוא חי את החיים בלי להתפעל מהבריאה. וכשבן אדם לא מתפעל מהבריאה, הוא גם לא מחפש סיבות. הוא לא מחפש סיבות למה יש בריאה. הוא לא מחפש סיבות למה אני כאן. הוא לא מחפש שום סיבה. אבל אם בן אדם מתבונן ביופי המתנה הזאת, ביופי המתנה הגדולה ששמה בריאה, והוא רואה את הכל בצורה כל כך יפה, אז הוא מבין, יש פה משהו נסתר, שאלוקים עשה, ואלוקים תרח, אין אצלו מושג של תריכה, אבל כשאלוקים עשה את זה, יש פה בשביל משהו, כדי להשיג משהו, כדי לקבל משהו. מה אני צריך לקבל מהעולם? מה אני צריך ללמוד מהעולם? מה אני צריך ללמוד מהיופי של העולם? אם בן אדם מתבונן ביופי של הבריאה, העולם שלנו כל כך יפה, בשביל מה הוא נועד, איך אנחנו יכולים לשמור אותו, מי אומר לנו איך אנחנו יכולים לשמור אותו, רק זה שברא. והוא ברא לנו עם העולם הזה היפה כל כך, ספר מתכונים, ספר שמירה, עולם הבריאה הגיע מעולם התורה. אז אם אנחנו נלך על פי הספר, העולם שלנו יישאר יפה יותר, מדהים יותר, ואנחנו בעצם נשמור על התכלית של הבריאה. לכן כל אדם שנמצא בכל שלב שהוא בחיים, צא החוצה אל השדה, צא החוצה אל היער, צא החוצה ותתבונן אל השמיים והארץ, ותאמר מי ברא אלה? ותאמר האם כל זה נברא לבד? כל היופי, הדקות הכי קטנה, מהתולעת הקטנה עד החיה הכי גדולה, כל ההתנהלות של הבריאה, מי עשה את הכל? מי חשב את הכל? מי תכנן את הכל? זה יכול להיות לבד? זה יכול להיות שזה נברא סתם? הקדוש ברוך הוא, הרי הוא מקור החוכמה. למה הוא עשה את זה? סתם שאימם לו, אז הוא עשה. למה הוא ממשיך לנהל את העולם? למה העולם ממשיך להתנהל ככה? מי מניע את הכוח הזה? בן אדם יתבונן בדברים הללו, וידע להיות אמיתי עם עצמו, ויענה תשובות נכונות, אין ספק, שהוא יצעד על דרך המלך, ויזכה גם הוא להיות משומרי העולם בעולמנו היפה.